יש נראה לי, אם אני רוצה איזה בשיח ספרי קודש, אני אשמר בשיעור, אני אבטיח לעבוד. שמה שרבנו אמר שיכול להתכונן לי ממש, הכוונה כאילו, שכמו שרבנו מיצע את כל האחריות שלו, כך כל אדם יכול כאילו. כבר לפי זה לא כל אדם כאילו יכול להתעצם ולהגיע להכל כמו שאהב מורים. לא הבנתי מה שם. מפרשים בשיח ספרי קודש, ככה נראה לי בשיח ספרי קודש. שמה שרבנו אמר יכול להיות כמוני ממש, הכוונה שכמו שרבנו מיצע את כל היכולת שלו, כך כל אדם יכול למצוא את הכל. את כל היכולות שלו עצמו. כן, אבל לא שיכול, כאילו, יש לו יכולת מסוימת, הוא יכול להגיע להכל, פשוט יכול למצוא את הכל. נכון. יש... במחלוקת, כאילו. כן, זה נכון. זה מחלוקת ידועה בברסלב. תמיד היה מחלוקת איך לפרש את דברי רבנו, כמוני ממש. האם הכוונה כמוני ממש, כמו שאני הגעתי לשלמות שלי, ככה אני יכול להביא אותך, לסייע לך להגיע לשלמות שלך, או זה פירוש אחד. פירוש שני זה, כמוני ממש כפשוטו. אתה תהיה רבי נחמן מברסלב. יחידה די יחידה. קבל את נשמת משה בן דוד. רבי נחמן מברסלב, זה דעה אפשר לתמוך על דעה. אז זה מחלוקת בברסלב. אז פעם אמרנו שבאמת, אלו ואלו דברי אלוקים חיים. מה שיבחר האדם, בדרך הזאת הוא ילך. שאלה מה, בוחרים. אנחנו, ודאי שקודם כל באמת, באמת לפי האמת, קודם כל צריך להגיע בכלל לשלב הראשון. היא רצו שתזכה להגיע לפירוש הראשון. אבל אנחנו צריכים לדעת שלפי האמת, ויש לזה גם ראיות, האדם גם הפירוש השני הוא האמת. שתיהם אמת. שתי הדברים אמת. הרמח"ל כותב בספר שיקרא אוצרות הרמח"ל, גם שרבנו אמר כמוני ממש, מה באמת הוא התכוון? מה, למה הוא התכוון, הרמח"ל? אמן. אז הרמח"ל מסביר שבעצם היסוד הזה כבר קיים בכתבי האריז"ל, והוא מסביר שזה כל זה, הפנימיות של הדיבור הזה, זה סוד הדיבור. כשאדם מתחזק מאוד במעשים טובים, ובתפילות, ומשתדל לקרוא לקדוש ברוך הוא, אז רבנו הרי מגלה את הסוד הזה, שנשמות של צדיקים מתחילים להעיר לו. זה נקרא סוד הדיבור. נשמה של צדיק ממש באה ומתעברת באדם. ואז האדם עולה, עולה מכוח הנשמה הזאת, אז אומר רבנו הרי הקדוש שהוא עד שיהיה במדרגת הצדיק הזה עצמו שיתבר בו. ואז שולחים לו צדיק ממדרגה יותר גבוהה. ואז הוא יכול לעלות למדרגה של הצדיק היותר גבוהה. זה, כל זה כתוב בכתבי אריז"ל. מוסיף על זה הרמח"ל, ביוצרות הרמח"ל, ואומר עד שיבוא משה ויתעבר בו ויהיה במדרגת משה ממש.